היי כאן אליעזר ממשחקי הכיף, והמשחק הכי מוכר והכי משוחק בעולם הוא מונופול. אני ביליתי שעות רבות שהייתי ילד במשחק הזה, והוא הביא לי הרבה הנאה. והיום אני לא משחק מונופול, הוא מבחינתי משחק שדורש הרבה זמן. המצב שבו יש מישהו שמאבד את כל הכסף והוא יוצא, ואני מאוד אוהב משחקים שאנחנו מנהלים משאבים, אבל איכשהו במונופול זה היה נחמד פעם, והיום יש כל כך הרבה מבחר שאפשר לבחור המון דברים אחרים. יש לכם משחק שאתם חושבים שהוא מחליף את מונופול? תעצרו רגע את הסרטון, תחשבו עכשיו כאן למטה בתגובות. אני רוצה להכיר עוד משחקים בכל שאר הצופים. ואם אתם אוהבים את הסגנון של מונופול, היום אני הולך להראות לכם 10 משחקים שמזכירים את מונופול באיזושהי צורה, אם זה בעניין של קניית נדלן, אם זה בעניין של אנחנו נכנסים אחד בשני באיזשהו קרב מסוים כמו שעושים שם ואז אחד השחקנים יוצא, או אם זה בעניין של הטלת קובייה והתקדמות ואז קורה משהו ויש כל מיני כרטיסים מיוחדים. אז עשיתי לכם רשימה מאוד מעניינת שאני ממליץ לכם לנסות את המשחקים האלה, הם גם לוקחים פחות זמן ואז אפשר בעצם לשחק וליהנות מהרבה משחקים ואפילו לעשות עוד כמה דברים. אז בואו נתחיל עם מספר 1. אז שני המשחקים הראשונים אני ממש יכול להגדיר אותם כתחליף מעולה למונופול, והמשחק הראשון נקרא מאצ'יקורו. אנחנו ראש עיר של מאצ'יקורו ואנחנו צריכים לספק לתושבים כל מיני מבנים מסוימים. אנחנו בונים מבנים, מקבלים שכר, אתם רואים מאוד דומה למונופול, ובונים עוד ועוד, ומי שיבנה את 4 המבנים הראשיים הוא ינצח. המשחק הזה מגלגלים קובייה והמבנים שלנו מקבלים כסף גם בתורות שלנו וגם בתורות של שחקנים אחרים. המשחק הזה יותר קצר, הוא ייקח לכם בסביבות חצי שעה, גג שעה, אם ממש תקנו את כל הנכסים שיש שם לקנות. המשחק השני שמאוד מזכיר את מונופול הוא נדלן בקטן. משחק קליל מאוד, גם כן משחק בסביבות החצי שעה. משחק שבו בסיבוב הראשון אנחנו קונים נכסים. קונים, כמובן שיש פה עניין מאוד מחשבתי, יש כאן עניין של ביד, מכרז שמי שישים הכי הרבה כסף יקבל, יש פעמים שאני רוצה לקנות, יש פעמים שאני לא, יש כאן עניין מאוד של תכנון. בשלב השני אנחנו נמכור את הנכסים וננסה להשיג הכי הרבה כסף. כמובן שהשחקן שיהיה לו הכי הרבה כסף ינצח. ממש מזכיר את מונופול, פשוט מדלג על כל העניין הזה של לעבור מקומות, לזרוק קובייה, וכל מיני כלא והפתעה וכל מיני דברים כאלה, פשוט ולעניין, קונים, מוכרים, והוא מביא הרבה הנאה. אני יכול להגיד לכם שמחוגים שאני עושה, אני מתחיל לשחק את זה עם כמה ילדים ועוד כמה עובדים מסביב, ממש כאילו יש כאן איזה בזר מעניין וכולם רוצים לראות מי יצליח למכור או לקנות את 30, שזה הקלף הכי גבוה פה. לכל משחק שאני אציג לכם היום אני אשים בתיאור של הסרטון, אני אשים סרטון הסבר שבו תוכלי לראות את המשחק באופן מלא, וכמובן תוכלו לרכוש את המשחק גם בחנות של משחקי הכיף. אני אפילו יצרף קוד קופון כאן למטה בתיאור. המשחק השלישי שאני ממליץ לכם שהוא מזכיר את מונופול, הוא קצת מזכיר לא מזכיר, משחק אבל של ניהול משאבים, הוא גם ותיק לא כמו מונופול, 25 שנים כבר הוא חוגג השנה, והמשחק נקרא קטן. בתקופה האחרונה הוא צבר המון תהודה והמון אנשים התחילו לשחק את זה. גם אנשים שלא אוהבים משחקי קופסה פשוט התחברו לעניין הזה, כי יש שם הרבה תחרותיות, מסחר והרבה מחשבה, וכל אחד רוצה להצליח. המשחק הזה ממש מוצלח, הוא גם יצא עם המון הרחבות. אתם יכולים לראות פה את קטן יורדי הים, יש גם גרסה לילדים מגיל 5, אפילו 4 אפשר לשחק את זה, הוא גם יותר צבעוני ויותר יפה, אני מאוד אוהב אותו. אפשר להתחיל אותו עם ילדים וכך לראות אם אנחנו אוהבים את זה ואפילו לעלות הלאה לקטנים הבאים. אפשר לראות גם, אתם יכולים למצוא אפילו עוד הרחבות, אני פשוט מאוד אהבתי את יורדי הים, אתם יכולים למצוא גם את סוחרים וברברים וערים ואבירים. ויש עוד כל מיני דברים שעשו ביחד עם שיתוף פעולה עם משחקי הכס, עוד כל מיני דברים שבו אנחנו נלחמים בעוד זה, ואחד האהובים עליי הוא קטן חלל. המשחקים האלה בעצם, אנחנו מקבלים משאבים, אנחנו בונים איתם כל מיני דברים באי קטן, יכולים לסחור במשאבים, בגלל זה המשחק הזה יש המון אינטראקציה בין השחקנים,
בגלל זה הוא יוצר המון המון עניין אצל הרבה אנשים. יש אפילו אנשים אומרים שמשחקים את זה כמעט יום שלם, זה פשוט ממכר וכיף. אז למה לנו מונופול בכלל? משחק מספר 4 הוא קג'ונגה, ובמשחק הזה אנחנו נקלעים עם עוד כמה אנשים על אי בודד. אי מאוד מרתק ונראה מאוד מבטיח, נראה שיש בהם אפילו אוצר, אנחנו מוצאים מפה ואנחנו מתחילים ללכת אחרי האוצר, אבל תיזהרו כי יש שם את הרוח הפעים של קפטן הפיראט שמנסה למנוע מאיתנו להתקדם באי. ממש כמו מונופול, אנחנו זורקים קובייה, אנחנו מתקדמים על הלוח, מקבלים כרטיסיות, קורה דברים טובים, קוראים דברים פחות טובים, ואנחנו מנסים לשרוד על האי. המשחק מאוד מאתגר, אנחנו הרבה פעמים מתוסכלים שאנחנו לא מצליחים, ואז פתאום נופל עלינו שק עם מלא כסף וקצת עוזר לנו להתקדם, ואחרי שנייה אנחנו מאבדים אותו. אז זה המשחק, הוא מאוד מעניין, אני הרבה פעמים הבאתי אותו להפעלות שלי בחוגים, והילדים פשוט ביקשו לשחק אותו שבוע אחרי שבוע. אני פשוט אוהב את המשחקים האלה שתופסים ילדים ואז הם רוצים לשחק אותו שוב ושוב. כמובן שאני רוצה ללמד אותם הרבה משחקים, אבל יש כאלה שפשוט הם מתפסים, רוצים פשוט להשתפר, יש את הרצון הזה להצליח. אז זה המשחק, מאוד דומה למונופול מהבחינה שאנחנו מתקדמים על לוח וכרטיסיות מפתיעות שאנחנו לא יודעים מה יקרה. קג'ונגה. משחק מספר 5, טיקט טו רייד, משחק מעולה, גם אחד המשחקים המוכרים ביותר, אם אתם לא מכירים זה בסדר. הבנתי שנמכרו למעלה מ-10 מיליון יחידות מהמשחקים האלה. היוצר של זה, אלן, יצר כל כך הרבה גרסאות, הוא התחיל עם אמריקה, זה הגרסה השנייה, אירופה שקצת מכילה עוד דברים. אנחנו מאוד אוהבים את המשחק הזה בבית. משחק של ניהול משאבים, שבו אתם חברת רכבות שצריכה לחבר בכל מיני ערים, תלוי כמובן באיזה מפה אתם משחקים, אבל לחבר את הערים וככה אתם צוברים נקודות, אפשר לחסום את השחקנים האחרים, יש קצת אינטראקט. משחק מאוד מעניין ומרתק, אנחנו מאוד אוהבים את המשחק הזה, אני אפילו קניתי את גרסת ניו יורק, וכדי לשחק עם הילדות שלי קניתי את גרסת My First Journey, שזה הגרסה של לשחק עם ילדים, פשוט אין טקסט, יש תמונות וככה הם יודעים איך להגיע לכל מקום. כמובן שהמשחק הזה מתורגם לעברית ותוכלו לשחק את זה בקלות עם קני, ילדים יותר קטנים שיודעים לקרוא כדי לחבר את הערים. מה שנחמד שבתקופת הסגר הוא אפילו יצר גרסת בית, אז אתם יכולים לראות את זה, אני אשים את הסרטון בתיאור ותוכלו להוריד לכם מפה, זה בחינם. אם יש לכם את אחד מאלה, אתם יכולים פשוט לשחק את גרסת הבית, להוריד את המפה. הנה, יש לי אותה אפילו פה. התפסתי אותה, ולשחק. משחק מספר 6, מלך טוקיו. ולמה הוא מזכיר לי את מונופול? שאנחנו מנסים להתמודד על להיות המלך של טוקיו, ממש כמו במונופול, שאנחנו מנסים להתמודד להיות בעל הנכסים הגדול ביותר. וכמובן אם אנחנו מאבדים חיים במשחק הזה, אנחנו יוצאים מהמשחק ממש דומה למונופול. רק במונופול, אם יצאת מהמשחק, אתה יכול לשבת ולהסתכל על החברים שלך משחקים או המשפחה, שעתיים, שלוש, וזה לא יתקדם. פה המשחק הזה, אתה יוצא החוצה מהמשחק ואתה ממשיך לראות את הקרבות בין המפלצות. אבל המשחק מתישהו ייגמר, הוא משחק של בערך שעה, אפילו פחות, ואז אפשר להתחיל לשחק משהו אחר או לחזור לשחק את זה שוב פעם. עוד משחק שנותן הרגשה של פעם הבאה אני אצליח יותר טוב, או יש כאן קלפים שאתם יכולים לראות כדי לשפר את המפלצות שלכם, אז בפעם הבאה אולי יצא קלפים אחרים, וזה משהו שתמיד כיף לשחק. שוב פעם, זה משהו שמאוד מצליח אצלי בהפעלות. משחק מספר 7, ביג דיל. המשחק שבו אנחנו אוספים לעצמנו כמה שיותר נכסים, ונכנסים לעימותים מול השחקנים האחרים. אם יש לנו את אותו נכס, אנחנו הולכים לאתגר אותם, ואולי לקחת את הנכס לעצמנו. תנו אותי מיד על הדופק, כי אם אתם תוקפים מישהו, עכשיו אתם נשארים חשופים, שמישהו אחר יתקוף אתכם ויקח לכם את הכל, הכל, ולא ישאר לכם שום דבר. ביג דיל, משחק שבו אנחנו ממש, במשחק הזה, כמו מונופול, אנחנו ננסים לאסוף לעצמנו כמה שיותר נכסים, בתים, מכוניות, תכשיטים, יותר משחקנים האחרים, והוא קצר. הרבה יותר קצר,
מעניין, עם המון אינטריגות בין השחקנים, וכל זה תוכלו למצוא בקופסה הקטנה הזאת. זה לא משחק לוח, זה משחק קלפים. זה כל מה שצריך כדי להשיג את ההנאה, כדי להשיג הון גדול, שזה כמובן מה שעושה כיף משחק מספר 8, חידושים והמצאות. במשחק הזה אתם מובילים תרבות מתקופת האבן עד לעידן החדש, ובו אנחנו מתקדמים, משיגים קלפים שנותנים לנו יתרונות, איך להשיג עוד קלפים, איך להשיג עוד יתרונות, ואנחנו ככה מנסים לשלוט על תקופות. השחקן שישלוט על מספיק תקופות ינצח את המשחק, ממש כמו מונופול. אנחנו מנסים להיות המובילים בתרבות מבין כל שאר התרבויות שמשחקים שחקנים אחרים כמובן, או עם כל מיני המצאות שיש במערך ההיסטוריה. וזה משחק אסטרטגי, הוא קצת יותר כבד, עם חוקים שצריך ללמוד אותם ממש טוב. מאוד ממליץ להסתכל על הסרטון הסבר על זה, אבל עם הרבה הנאה. משחק של שעה, אבל אתם תרגישו כובשים בסוף המשחק. משחק מספר 9, Lords of Waterdeep, אחד המשחקים היותר משוחקים אצלנו פה בבית. אני ואשתי מאוד אוהבים לשחק אותו, הוא משחק שלוקח זמן, אני מעריך קצת יותר משעה, בו אנחנו גם מנהלים משאבים במטרה להשיג משימות, ואנחנו משיגים כמה משימות. כמובן שיש גם קלפים שאנחנו תוקפים את השחקן השני, אתם שמים את העובדים שלכם שם, ושאר המשחקנים לא יכולים לקבל את אותו משאב בתור הזה, אז יש כאן הרבה תחרותיות, יש מחשבה, יש הרבה תכנון קדימה, ואנחנו ככה מנסים להתקדם ולהשיג את הכי הרבה הנקודות. משחק מאוד מוצלח וכיפי, יש בו הרבה עניין, ואפילו אני יכול להגיד שכל משחק לא דומה למשחק הקודם ששיחקתם. משחק תענוג, Lords of Waterdeep, אני לא מוכר אותו בחנות של משחקי הכיף, אבל יש לי קישור לאתר בחול שעושה משלוחים חינם לארץ, אז אפשר להשיג אותו ממש בקלות. Lords of Waterdeep. משחק מספר 10, בנאים בונים. אז אם אתם בעניין של לבנות בתים, שזה כמו מונופול, אנחנו בונים 4 בתים ואז מלון, אז יש לנו את המשחק המאוד משעשע הזה, שבו אנחנו מנסים לבנות בניין, כל אחד בתורו שם איזה חלק, שם קורה, שם פועל בבניין, ואנחנו במטרה לבנות את הבניין הכי גבוה. מקבלים נקודות, יש גם מנהלת ריטה שנותנת לנו את העובד המצטיין, ואנחנו יכולים בטעות לאבד גם את רישיון הקבלן שלנו. לא נעים, אז בשביל זה אתם צריכים להיות מאוד מדויקים ולהצליח. זה משחק משעשע, כי כל פעם הבניין מתמוטט, ואני מישהו צריך לבנות את זה, ומקבלים נקודות ולא מקבלים. אז יש כאן עניין של השתפרות, והמון חלקים. הבנות שלי לפעמים אוהבות סתם לא לפתוח את המשחק הזה, ולהתחיל לבנות בלי שום קשר למשחק. קצת מזכיר בדידים, אבל יש כאן את כל העניין הזה של הקלפים, שאנחנו, מה אנחנו צריכים לבנות, ולהיות מאוד מאוד מדויקים, צריך עבודת ידיים יציבה. אז בנאים בונים, זה מספר 10 שיש לי להציע לכם במקום לשחק מונופול. אז זאת הרשימה שלי, 10 המשחקים שעדיף לשחק במקום מונופול. הרבה פעמים שולחנות התהפכו אחרי שחברים רבו בגלל מונופול, אז אפשר לשחק משחק יותר קצר, יותר נעים, ויש מבחר כל כך גדול היום, משחקים שמתאימים לכל אחד. אפילו בזמן האחרון קיבלתי משחק שמשחקים בו כדורגל. גול. אם אהבתם את הסרטון ואת ההמלצות, תעשו לייק שהסרטון יגיע לעוד אנשים, תחצו להירשם כמנוי, ותוכלו לראות עוד סרטונים והמלצות שיש לנו על משחקי קופסה, סרטוני ידע כללי, סדנאות יצירה ועוד דברים טובים שאנחנו עושים כאן. נתראה בסרטון הבא. ביי.